מה זה? מה זה? עידני, בוא תראה. מה זה? בזהירות שלא יישבר. גדול. זה משהו משפט. פץ. לא רואים כל כך טוב. וואו. תלם. לא ברור. מה זה? מה קיבלת? מה קיבלת? אווה. זרי, בזהירות. יחף. תחזיקי רגע, מלי. מקסים. מקסים. ואת יודעת ממי זה? לא, זה ליטל שלך? כן. עם אורן. אמא. נכון. איך את יודעת עכשיו שזה עם אורן? אמא, תתכופפי. רגע, אנחנו צריכים לצלם. את רואה, בדיוק דיברתי עליה. כן? נכון, נכון. תהיי לי בריאה, איפה האייפון שלך? איפה הפלאפון? הוא לא טוב, הוא בלי בטריה. איזה ילדה. תעשה בטלפון הרגיל, מה? איזה ילדה. אז תגידי לה משהו, קלר. לא, זה משהו, זה... והצטלמנו אתה בה. מכיר את זה? כן, זה אני, נועה ואייל. כן. הם כותבים הפוך שמה. 12 ל-11. תראי לנו את התמונה רגע, תסובבי. במקום 11, 12. אמא, תסובבי. אייל. אמא, תסובבי את זה למצלמה. זה שנויה מחצה. אצלך רואים יותר טוב באמת. כי שמתי פלאש. ואצלי? לא שמת איך פלאש. היא מכירה יש הרבה אותי, אמצע צילום. הילדה הזאת?